חקלאות. הביטקוין השלים נפילה של, אין כסף, 70%. של נפילה של 70% מהשיא של דצמבר האחרון, והשווי של עשרות מטבעות הקריפטו, העיקרים צלל, האם זהו תחילת הסוף של המטבע הדיגיטלי. שלום מני רוזנפלד, יור איגוד הביטקוין הישראלי. קודם כל, מה זה האיגוד? איגוד הביטקוין הישראלי זאת עמותה רשומה שמטרה של לקדם את השימוש בביטקוין ובטכנולוגיית הבלוקצ'יין בארץ. אנחנו עובדים מול הרגולציה, אנחנו עושים פעילות הסברה, הדרכה, מפגשים, כנסים, מטפחים את הקהילה. גם לעם הפשוט, כאילו. כן, בהחלט, אחת המטרות העיקריות זה שאנשים יבינו את זה, כשאנשים ידעו מה זה, ידעו איך להשתמש בזה, יבינו מה היתרונות, מה החסרונות. מני, רציתי לשאול שאלה, הרי נכון שהמחיר ירד, אבל הטכנולוגיה של הבלוקצ'יין עצמה עושה נפלאות. זאת אומרת, הטכנולוגיה הזאת היא יישומית, היא עושה נפלאות, אפשר להעביר כסף יותר בזול וכו'. זאת אומרת, לא צריכים לזלזל בכל הנושא. זו טכנולוגיה מתקדמת מאוד. אז כן, בהחלט, הטכנולוגיה מאחורי זה היא כמובן מצוינת, אפשר להשתמש בה גם למטבע ביטקוין, גם לעוד דברים. נכון. למרות שהשימוש כמטבע, זה השימוש הוא יותר ישיר. העיקרי. וכן, וזה באמת, באמת יש הרבה יתרונות לכסף שמבוסס על זה, מאשר לכסף המסורתי שאנחנו מכירים, ובזה צריך להתמקד. לא בשער שעולה, יורד, כל מיני זאת אומרת, השער זה משהו שהתחלף. גונם ומוכר. וזה תחום שימשיך להתקיים. אז נכון, כבר ראינו תנודות כאלה בשער מספר פעמים, ושהשער עלה ואז ירד, ובכל זאת הטכנולוגיה עצמה והשימוש בה משיך להתפתח. מני, אני ראיתי שאחד מבנקים להשקעות אמר שלכרות ביטקוין אחד עולה 7,000-8,000 דולר. זאת אומרת, היום המחיר כרגע הוא מתחת למחיר שאם אני רוצה לכרות מטבע חדש. אז מה יקרה בשוק רגע שזה מתחת למחיר ההפקה? כן, כן, אבל קודם כל, אם העלות של הקריאה תהיה גבוהה מדי, מה שיקרה זה שיותר קוראים יפסיקו לכרות, ואז דרגת הקושי של הקריאה תרד עד שזה יתאזן. בכל מקרה גם קשה מאוד לחמת בדיוק מה העלות של הקריאה, בגלל שבדרך כלל היצרנים של המכונות קריאה הם גם אלה שקוראים, ואז העלויות שלהם זה לא כמו עלות של משתמש קצה. תגיד, אנשים בחוב שהם תחילו להבין במניות ואגרות חוב, מה, איך הם צריכים ללמוד, איך יכולים לפנות אליכם ללמוד את התחום, לפחות תיאורטית בהתחלה ואחר כך אלוהים גדול. אז כן, אז יש הרבה דרכים. קודם כל יש לנו מפגשים שאנחנו מרגנים עם הרצאות ושאפשר לבוא לשאול שאלות. יש שגרות הביטקוין ממוקמת באחוזת בית אחד בתל אביב, ששם אפשר לבוא ולשאול שאלות. יש הרבה הרצאות שאנחנו גם העלינו ליוטיוב מסרטונים מכל מיני מפגשים שעשינו. וזה לא לידענים. זאת אומרת, אפשר להתחיל ללמוד איתכם. להתחיל ללמוד בהחלט אפשר. לא בטוח כרגע שזה יהיה מספיק נוח ופשוט לכולם. כלומר, עדיין כן צריך להיות פשוט. בסדר גמור. מני, אנחנו מודים לך. תודה רבה לך. תודה לכם.